מרץ 2001. חברתי, אתם רואים רק מה שמשדר את הטלוויזיה, ולא רואים מן האמת, אלא דבר קטן מאוד. האם הישראלים שאלו את עצמם? אני מדבר לא על כל הישראלים. למה בחור צעיר או צעירה עושים פיגועים, הורגים עצמם רק כדי שיהרגו אחרים? האם הם הגיעו למסקנה? למה? למה? אלף למה? כאשר יגיע אדם למסקנה שהחיים שווים למוות, אז הוא יעשה כל שיגעון. לצערי, מי ששולט ברחוב שלכם, גם ברחוב שלנו, הם המון קיצוני, שקרן ופושע. אני בטוח שרוב הישראלים לא יודעים מה קורה אצלנו. שומעים מה שמדברים הימין והשמאל המזויף, כמו אהוד ברק. מדברים הרבה ולא עושים כלום. חברתי היקרה, מה נעשה? לא רוצים שאנחנו נחיה יחד במדינה אחת, ולא משחררים אותנו, ולא נותנים לנו לחיות כמו כל עם, ולא, ולא. מה רוצה הימין מאיתנו? להניף דגל לבן? זה לא יקרה, אני בטוח 100%. נחיה כמו כל עם, או נמות. אני שואל כל ישראלי, האם הוא יכול לחיות יום אחד תחת כיבוש? את יודעת, לפני כמה ימים מסתבר שיש בכלא 3 בחורים שהיו כלואים בגלל שאמרו שהם הרגו חייל, ואחרי 9 חודשים תפסו את הרוצח האמיתי. ואני אומר לך בוודאות, יש אלפים כאלה בבתי הכלא עכשיו. חברתי היקרה, יש לי הרבה מה לספר לבית המשפט, ואם יש צדק, צריך לשלם לי על כל הנזק שגרמו לי ולמשפחתי, נפשית, ועל כל ההרס שגרמו לביתי ולבית אחי. הם לא ידעו מה לעשות, להחזיר אותי למעצר מנהלי? קשה להם לעשות את זה, כי הם הציגו אותי בתור מחבל גדול, ובסוף יתברר שזה כלום. ברכות חמות.